Wow, wow. Si vuf, oi, oi. Oi. Si vuf. Si vuf, oi, oi, oi. Сиву! Сиву! Ой-ё! Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Евре! Ло-ло-ло-ло-ло! Они лохол из такелицы! Ло и хол! Ло-ой! Ой-ой-ой-ой-ой! Аз бакицур! Болица ярма корепо! Ванакну акшав трихим лимцо! באיזה מהירות מותר לנסוע כדי שלא ליפול פחות או יותר אוי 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 אז בקיצור ככה זה כביש זה אופניים אוקיי זה גלגל של אופניים פה איזשהו איש זהו אוקיי אז יופי אז אופניים כאילו נעלינו ובדיוק בסיבוב בדיוק בסיבוב בדיוק בסיבוב אוקיי אז שאלה מספר אחד איזה כוחות פועלים איזה כוחות פועלים בסדר, שנייה אחת, שנייה, אוקיי, ככה, אוקיי, נגיד ככה, נו, בסדר, שנייה, תכף, אני מסביר, אוקיי, יופי, אז, כלפי מטה, פועל כוח הכובד, יפה, גם כן כוח נורמלי פועל כלפי מעלה. כוח נורמלי כלפי מעלה. עכשיו שימו לב, נגיד ככה. אם אני משחרר עכשיו, שימו לב מה קורה. הופ, הופ, מחליק, מחליק ונופל, מחליק ונופל. מה זאת אומרת? שבכיוון הזה, הנה, בכיוון הזה פועל כוח חיכוך. פועל כוח חיכוך. הופ. מה סכום הכוחות? סכום הכוחות, הנה. זאת אומרת, שימו לב עכשיו, בזכוכית מוגדלת זה יוצא ככה. כוח חיכוך. כוח נורמלי ובכיוון הזה פועל איזשהו כוח נגיד אתם יודעים מה אין כוכב אוקיי? אין כוכב זאת אומרת מה זה אין כוכב? זה כוח זה גודל וקטור הוא שווה F פלוס N כמובן אם זה בכיוון הזה פועל כוח, אין כוכב, נכון? הנה הוא. הנה. אין כוכב, הנה הוא. מה סכום הכוחות האלה? אוקיי, הנה, זה סכום הכוחות האלה. באיזה כיוון? בכיוון מרכז. הנה חבר'ה, זה בדיוק. כוח צנטריפיטלי FR זה כוח צנטריפיטלי שבעצם סכום של כוח הכובד וכוח נורמלי אתם יודעים מה כוח נורמלי מדומה אוקיי כוח נורמלי מדומה ככה אני נתתי שם לכוח N כוכב זהו זה כל הסיפור, זה כל הסיפור, זהו. נו, מתחילים לחשוב, אוקיי? אני בוחר ציר ה-X, ככה.
צירווי ככה. אוקיי, אז תגידו לי בבקשה, איזה כוחות פועלים לאופנוע בכיוון של ציר Y? בכיוון של ציר Y פועלים, שימו לב, רק שתי כוחות, כוח הכובד וכוח נורמלי. כוח נורמלי פלוס, כוח הכובד מינוס. ובגלל שאין תנועה בכיוון של ציר Y, סכום הכוחות האלה שווה לאפס. נכון? נכון. שימו לב, אני מסתכל עכשיו לגלגלים. לגלגלים. מה הכוח שפועל בכיוון של ציר X? הנה חבר'ה, רק מה? כוח חיכוך. וכוח החיכוך הזה סיבה לתאוצה. לאיזה תאוצה? תאוצה צנטריפיטלי, בגלל שהוא נע בסיבוב. או mv בריבוע חלקי r. יופי! אבל למה שווה תמיד כוח החיכוך? מיו n. זה כוח החיכוך. זה כוח החיכוך. אז מיו n שווה mv בריבוע חלקי r. אהה, מה נובע מכאן? שn שווה mg. זאת אומרת מיו mg שווה mv בריבוע חלקי r. אופ, אופ. וv בריבוע שווה מיו ג'י אר. מה נובע מכאן? שהמהירות שווה שורש מיו ג'י אר. שימו לב, לא חשוב עכשיו באיזו אופנוע אנחנו נעים, או בהונדה או בהרלי דיווידסון או לימחה, לא חשוב מה המסה, המהירות שאנחנו צריכים לעשות בסיבוב הזה שווה שורש מיו ג'י אר. אתם שואלים שאלה, מה יקרה אם זה מהירות יהיה גדולה יותר? ראיתם מה שקורה בסרט? אוי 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 אוי, החוצה, החוצה. ואם יש אלוהים, אפשר לצאת מהנפילה הזאת בצורה נורמלית, בצורה נורמלית. זאת אומרת, לא צריך לנוע במהירויות האדירות. יופי. מה השלב הבא? שלב הבא, אז איזה זווית אפשר לייצר? אהה, אז אני מצייר עכשיו צ'יק צ'אק, עוד פעם אופניים, אוקיי? עכשיו אנחנו יודעים, זה אופניים, שזה זווית אלפא, זה כוח הכובד, נכון? ככה זה כוח N, נגיד כוכב, זה סכום, וזה כוח צנטריפיטלי. יפה, איפה זווית אלפא? זווית אלפא פה. יפה, אז אני בוחר ציר Y, פה אני בוחר ציר X, ואני שואל שאלה, למה שווה כוח הזה? אהה, כוח הזה שווה אין כוכב קוסינוס אלפא. מה, איזה כיוון כוח הזה פועל? בכיוון המרכז. אהה,
בכיוון המרכז המעגל, זאת אומרת יש פה תאוצה צנטריפיטלי, M V בריבוע חלקי R. יפה. עכשיו, מה יש בכיוון של ציר ה-Y? זה הרכיב N כוכב לציר ה-Y. אז מה אני רושם? N כוכב סינוס אלפא. בסדר, אני רושם את זה N כוכב סינוס אלפא שווה למה? ל-MG. יופי. אז קיבלתי מערכת משוואות, ועכשיו מחלק משוואה ראשונה למשוואה השנייה. זה משוואה ראשונה, זה משוואה השנייה. מה יוצא? אני רושם ככה, אין כוכב סינוס אלפא חלקי אין כוכב קוסינוס אלפא שווה mg חלקי mv בריבוע חלקי r. או, כתבתי לתלמידים שלא מבינים מה שאני אמרתי. פתאום לפעמים אומרים לי, אנחנו לא מבינים מה שאתה אומר, אז אני רושם הכל כמו שצריך. זה מצמצמים, זה מצמצמים. סינוס חלקי קוסינוס טנגנס אלפא g חלקי v בריבוע חלקי r. מה יוצא? מה נובע מכאן? r עלה למעלה, יוצא ככה שטנגנס אלפא שווה gr חלקי v בריבוע. טוב, זה עדיין לא סוף. אז ככה, אני רושם עכשיו עוד פעם מה שאני קיבלתי. אבל מה אני קיבלתי? קיבלתי טן אלפא שווה gr חלקי v בריבוע. מצוין. זאת אומרת v בריבוע שווה gr חלקי טן אלפא. זאת אומרת, המהירות שווה שורש gr חלקי טן אלפא. הנה, במהירות הזה יש למצוא. אבל אם אנחנו רוצים למצוא את הזווית הנטייה, כאילו זווית אלפא, מותר להשתמש נוסחה הזאת. אבל, אתם זוכרים ש-v בריבוע שווה מיו ג'י אר. גם כן מיו ג'י אר. יפה. מה נובע מכאן? שימו לב, מיו ג'י אר שווה ג'י אר חלקי טן אלפא. נכון. מיו ג'י אר שווה ג'י אר חלקי טן אלפא. ג'י אר אנחנו מצמצמים, ומקבלים שמקדם החיכוך במקרה הזה שווה 1 חלקי טן אלפא. הנה, מיו שווה 1 חלקי טנגנס אלפא. איזה יופי יוצא אצלנו. חבל על הזמן. זהו, חבר'ה. אם אנחנו צריכים למצוא עכשיו מקדם החיכוך, יש לחלק 1 לטנגנס אלפא. נו, יופי. סיימתי, פחות או יותר ברור. ותדעו, אם אתם חס וחלילה נוסעים באיזשהו אופנוע או אופניים, ברגע שאתם מתחילים לעשות סיבוב, לא צריך למהר. לא צריך.
מסוכן. כל טוב ולהתראות.